שינוי בטמפרטורה הממוצעת בעולם, עלייה מאוד מאוד מהירה ומואצת של הטמפרטורה הממוצעת. זה הגרף, אתם רואים שהשיפוע הולך ונעשה יותר ויותר תלול ככל שאנחנו מגיעים לשנים האחרונות, והנתונים הם מאוד מאוד דרמטיים והם קוראים לכולם. חודש יולי, החודש האחרון, היה החודש החם ביותר, חודש יולי החם ביותר בהיסטוריה של האנושות, אבל עזבו את זה. אם אנחנו נסתכל על כל התקופה, 440 החודשים האחרונים, 440 החודשים האחרונים הם ברצף חריגה מהדפוסים של איך 440 החודשים האלה היו אמורים להיראות. 440 חודשים ברצף אנחנו חורגים למעלה בצורה ניכרת מאיך שהחודשים האלה היו אמורים להתנהל. זאת אומרת, חודשי יוני הרבה יותר דרמטיים מחודשי יוני שהיו לפני, חודשי מאי הרבה יותר דרמטיים מחודשי מאי שהיו לפני, וכדומה וכדומה. לנתונים האלה יש כמובן השתמעות שהיא מאוד קונקרטית ומאוד קל לראות אותה, או קשה לראות אותה, אבל היא ניכרת לעין. אנחנו השנה ראינו את המסע חסרת התקדים של הקרחונים בגרנלנד ובאנטארקטיקה, הינתקות של מדפי קרח גדולים מאנטארקטיקה. אנחנו רואים תהליכים מאוד דרמטיים, למשל של שריפות הענק, מדברים על שריפות הענק באמזונס, אני אזכיר אותם יותר מאוחר, אבל אני רוצה להזכיר כרגע דווקא את שריפות הענק בחצי הצפוני של כדור הארץ, בסיביר, בארצות הברית, בקנדה. 10% האנשים העמידים בעולם מייצרים 50% מפליטות גזי החממה, ו-90%, כל יתר ה-90%, מייצרים ביחד את המחצית השנייה. זאת אומרת, התמונת האחריות, לא רק תמונת הנפגעים היא תמונה חברתית, אלא תמונת האחריות היא תמונה חברתית, אבל היא תמונה הפוכה. אם אלה שלמטה הולכים לשלם את המחירים הכי קשים והכי דרמטיים, אלה שלמעלה הם הכי אחראים. אנחנו אגב, בשקפים האלה שאני הראיתי לכם עד עכשיו, מדברים על CO2 ועל ריכוזי CO2. CO2 הוא לא הבעיה היחידה. יש עוד גזי חממה מאוד אפקטיביים, למשל מתאן, שהוא גז שפחות נוכח באטמוספירה, אבל האפקט החממה שלו הוא יותר דרמטי. אם אנחנו מדברים על מתאן, אנחנו מדברים לאו דווקא על שריפה של פחם, גז ונפט, אנחנו למשל מדברים על תעשיית הבשר. תעשיית הבשר אגב אחראית לא רק ליצירת מתאן, תעשיית הבשר אחראית גם להשמדת יערות, כי מחסלים יערות כדי לייצר שטחים להאכלה של בעלי חיים. אז יש לנו פה תמונה מורכבת של אחריות, אבל התמונה הזו עדיין מובילה אותנו לתמונת האחריות הבסיסית של הגביע הזה. אז בשאלה מי אחראי, הגביע הזה הוא התחלה של תשובה, אבל הוא התחלה מאוד חלקית וחסרה של תשובה, כי אם הייתי רוצה לתת לכם... אנחנו עוד נדבר, יהיה זמן לי שאלות, יהיו פה דיונים, אני פשוט רוצה להתעכב עם מהלך כללי של דיון, ואחר כך יהיה גם זמן לי שאלות ולהערות. בכל מקרה, התמונה האמיתית של האחריות היא יותר דרמטית ממה שיש בשקף הזה. כי התמונה הזאת מתעסקת בשאלה של הצריכה, אבל הכלכלה שלנו לא מתחילה משאלת הצריכה. המנועים, הצריכה היא בעצם מה שמאפשר את המנגנונים הכלכליים שהחברה שלנו מאורגנת על בסיסם. אם אנחנו באמת באמת רוצים לראות מי אחראי, היינו צריכים לייצר שקף שאי אפשר באמת היה לייצר אותו. כי תמונת האחריות, ה90% מהאחריות נמצאת בעצם בקבוצה מאוד מאוד קטנה של תאגידים רב-לאומיים, רבי עוצמה. אני הזכרתי תעשיית הנפט, תעשיית הגז, תעשיית הפחם, תעשיית המכוניות. אנחנו מדברים על תאגידים עם עוצמה אדירה, רמת אחריות מאוד מאוד גדולה, וחוסר מוכנות טוטלית להתמודד עם העניין. תראו, החבר'ה האלה הם אינטליגנטים. הם כבר עברו את השלב, אני מדבר על האינטליגנטים, לא על כולם. הם עברו את השלב שבו מדברים על אין התחממות, כי ברור לכולם שיש התחממות. הם עברו את השלב של להגיד, חברים, זה לא אנחנו אחראים, כי ברור, הנתונים, הקהילה המדעית מסכימה, הם לא מתווכחים על הדבר הזה.
אבל הם עדיין מתווכחים. והם העבירו את הוויכוח לנושא שקשה להתמודד איתו. ואני אומר, קשה להתמודד איתו מכיוון שיש בעיה אמיתית, ואני אנסה לנתח את הבעיה ולראות איפה הם טוענים, למה הם טוענים, על מה הם נשענים, ובכל זאת למה הם טועים ומתאים. השם דארן וודס אולי לא מוכר לכם, אבל הוא אחד האנשים הכי חשובים בעולם. דארן וודס הוא ה-CEO של אקסון מובייל, מובייל אנרגי, הזכרתי אותה קודם, עמדה מאחורי ה-GCC, התאחדה עם אקסון, חברת נפט ענקית, והתוצאה היא הקומפלקס הענקי הזה שנקרא אקסון מובייל. אקסון מובייל, דארן וודס הוא הראש של החברה, הוא החליף את רקס טירלסון, רקס טירלסון עזב את התפקיד כדי להיות שר החוץ של ארצות הברית, בממשל טראמפ, ודארן וודס בכניסה שלו לתפקיד נותן פרזנטציה לבעלי המניות, דוח לבעלי המניות של אקסון מובייל, ודוח לבעלי המניות, להבדיל ממסמכים אחרים, צריך להיות מסמך רציני, זה דוח לבעלי המניות, זה שאלות של רווח והפסד, לא משחקים פה עם דברים, וודס אומר בעצם שאנחנו יודעים שיש התחממות של האטמוספירה, ואנחנו גם יודעים שנפט, פחם וגז מייצרים את הדבר הזה, או אחראים באופן משמעותי לדבר הזה, אבל חברים, זה לא רלוונטי לדיון שלנו בעלי המניות, מכיוון שזה כבר too big to deal with. זה גדול, זה אמנם אנחנו חברה ענקית, אבל זה כבר לא בשליטה, הדבר הזה, ולכן נעזוב את זה. הוא אומר לבעלי המניות, תשמעו, התפקיד שלנו זה לייצר לכם, שלנו בהנהלה, לייצר לכם רווחים, ואנחנו נעשה את זה. הוא מבטיח לבעלי המניות בדוח הזה שבשנת 2025 אקסון מובייל תייצר גז ונפט ב-25% יותר מאשר ב-2014. החברה האלה רציניים, הם מתקדמים למטרה הזאת, הם הולכים ומגדילים את שיעורי ייצור הנפט והגז שלהם. תעשיית הנפט והגז עובדת, מייצרת גז ונפט במקומות שלא העלינו על הדעת בכלל שאפשר להגיע אליהם, בשיטות אחרות לגמרי ממה שהפיקו נפט וגז בעבר, פרקינג וכל מיני המצאות שלא ידענו שבכלל אפשר לחשוב עליהם. הסכנה שאנחנו עומדים בפניה היא שאנחנו פותחים, הולכים לפתוח, או כבר מתחילים לפתוח איזושהי תיבת פנדורה שברגע שהיא תשתחרר, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתה. אנחנו באמת באמת לא יודעים מה לעשות איתה. ולכן אנחנו במלחמה מאוד מאוד רצינית. החדשה הטובה היא, וזו שוב ההסכמה הבינלאומית הקיימת, אבל ההסכמה של הקהילה המדעית, שיש לנו עדיין חלון זמן שמאפשר לנו לפעול. וכאן נמצא הוויכוח הגדול. מה שאומרים לנו תאגידי האנרגיה זה, חברים, הפסדנו. כולם הפסדנו, בסדר, אנחנו היינו אחראים, אבל זה מאחורינו. עכשיו, למה להתעסק בעבר? בואו להתעסק בהווה, אין מה לעשות. אני קראתי את הכתבה הלא מוצלחת שהייתה במוסף הארץ, ובוויכוח הזה, בוויכוח העקרוני הזה, מוסף הארץ בחר את הצד של הרעים. בחר את הצד של הרעים. עם כל מיני אנשים שאומרים כן כן, וכבר לא צריך לעשות ילדים, והפסדנו את המערכה, ואנחנו הולכים לעולם נוראי, וחבל לזה, ובואו נחשוב על איך להצטרף לאיזה טיסה לירח, אם יהיה במקום. ומספיק, יהיה לנו מספיק כסף לקנות. התשובה האמיתית היא שזה לא נכון. אנחנו יכולים לעשות שינוי, אנחנו יכולים עדיין להגיע למצב שתהיה בו התחממות, זה יהיה עולם פחות נוח מאשר העולם שבו גדלנו, אבל הוא יהיה עולם שאפשר יהיה לחיות בו. עכשיו, זו הולכת להיות מערכה קשה. מערכה קשה מאוד. ולומר את האמת, לא בטוח שננצח. אבל חברים, ממש ממש שווה לתת את הפייט. ממש שווה לתת את הפייט. הפייט הזה הוא הגורל שלנו. הוא הגורל של הילדים שלנו, של הנכדים שלנו, של העתיד של בני האדם בכוכב הזה, ושווה לתת את הפייט. והפייט הזה מתחיל בכל מיני מקומות בעולם, בכל מיני צורות, אתם תשמעו את זה, אתם תשמעו למשל על הגרין ניו דיל, הזמן מאוד מעניינת של האגף הסוציאליסטי במפלגה הדמוקרטית בארצות הברית. ואני רוצה לסיים בדברים שאמר ברני סנדרס, מועמד מוביל
במפלגה הדמוקרטית בנשיאות ארצות הברית, כאשר הוא משיק את תוכנית האקלים שלו, שהיא תוכנית מאוד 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 שאפתנית, בעיר שנקראת פארדייז, בקליפורניה, שבאופן אמיתי מאוד מאוד דומה להל. כי קליפורניה היא מקום שבו שריפת היערות הופכת אזורים שלמים, עונות שלמות בשנה לבלתי ניתנים למחיה של בני אדם, בזמן שזה היו דווקא אזורי נופש בעבר. סנדרס מדבר על זה שאנחנו צריכים להסתכל על המאבק במשבר האקלים בדיוק כמו שהסתכלנו על המאבק בהיטלר. אנחנו במלחמת העולם השנייה, פעם נוספת, וכדי לנצח במלחמה הזאת אנחנו צריכים א' להבין שאנחנו עומדים בפני איום מאוד מאוד גדול. אם היטלר מנצח, לא. אנחנו לא יכולים להרשות את זה לעצמנו. אנחנו ממש לא יכולים להרשות את זה לעצמנו. אין לנו אופציה אלא לנצח. וכדי לנצח, וזו הנקודה השנייה, אנחנו צריכים להיות גם מאוד אמיצים, גם מאוד רדיקליים, אבל גם להיות מוכנים למגוון מאוד רחב של שיתופי פעולה ובריתות פוליטיות. הניצחון במלחמת העולם השנייה הושג על ידי חזית אנטי-פשיסטית אדירה שכללה המון המון כוחות שבשום רגע אחר לא יכלו להתאחד על שום דבר. אבל אנחנו נצטרך לייצר את אחדות הכוחות הרחבה הזאת כדי להיאבק על האג'נדה האמיתית, כדי להיאבק בנחישות מול האויב המאוד מאוד ממוקד הזה של האוליגרכיה, שממשיכה להוביל אותנו בצעדים מאוד מאוד נמרצים לעבר התחום, ואנחנו מאוד קרובים לשם, ואנחנו צריכים לעשות את זה בצורה מאוד מאוד חזקה. משפטים אחרונים ממש, איפה ישראל? אז ישראל היא חלק קטן מהבעיה הזאת, מאוד קטן, זו כלכלה קטנה. אני תמיד אומר שזו לא השאלה המעניינת. השאלה המעניינת בהקשר הזה היא מה יכול להיות החלק של ישראל בפתרון. חלק של ישראל יכול להיות מעניין בפתרון, כי זו חברה יצירתית, כי זו חברה עם יכולות, טכנולוגיות ואחרות, כי זו חברה מאוד סקופה, זו חברה יחסית לא שמרנית. אפשר לייצר פתרונות בישראל שיהיו פתרונות מעניינים, אבל אנחנו מאוד מאוד רחוקים משם. בואו נסתכל למשל על אנרגיה מתחדשת. איפה אנחנו עומדים באנרגיה מתחדשת? אז המספר לשנה החולפת היה, יש קצת ויכוח על המספרים, לא נכנס לזה, זה 6% של אנרגיה מתחדשת בישראל. משרד האנרגיה טוען שאנחנו מתקדמים ל10%, אבל זה כלום. זה כלום, במדינה ברוכת שמש, תחשבו על זה ששוודיה עברה 50% אנרגיה מתחדשת. זה ביזיון מה שקורה כאן בתחום של האנרגיה המתחדשת. זה ביזיון מה שקורה כאן בתחום של ההתייעלות האנרגטית. אחר אפילו בדברים נורא קטנים ושוליים, כמו העובדה שבהמון המון מקומות אנחנו מתנהגים, אנחנו ממזגים את עצמנו בקיץ ומרגישים נורא נורא קר, ובחורף אנחנו נורא מחממים ונורא חם לנו בחורף. כל מיני דברים, אבל כמובן שהדברים האלה הם רק ביטויים חיצוניים קטנטנים לשינויים מערכתיים גדולים שיכולים וצריכים לעשות. תסתכלו על התחבורה הציבורית אצלנו. מספרים, ניתוחים רשמיים אומרים שאנחנו בפיגור של 100 שנה יחסית למדינות מערביות מתוקנות, כן? אז יש המון המון מה לעשות, ויש מה לעשות באופן כזה שזה לא רק מאפשר לנו לתת חלק שלנו ולתת תרומה שלנו להתמודדות משמעותית ואינטליגנטית עם משבר האקלים ולהראות מודלים שמראים שאנחנו מסוגלים לייצר משהו אחר והפוך, אלא גם שההתמודדות הזאת עוברת דרך המון המון נושאים שמשפיעים היום על החיים של בני אדם. אם אנחנו מייצרים פה תחבורה ציבורית טובה, זה גם התמודדות עם משבר האקלים, אבל זה גם מאפשר לאנשים להגיע מהר, נוח, הרבה יותר מהר והרבה יותר נוח מאשר עולם הפקקים שבו אנחנו תקועים בגלל התלות שלנו ברכב הפרטי. תודה רבה.